החטיבה של חאן יונס שהתפארה בזה שהיא תעמוד נגד צה"ל היא מפורקת. ואני אומר לכם כאן, אנחנו משלימים את המשימה בחאן יונס ואנחנו נגיע גם לרפיח ונחסל את כל מי שיש שם שהוא מחבל שמנסה לפגוע בנו. להמשיך, לא לעצור, זה קרב של נחישות לאומית. אנחנו צריכים להתמיד עד שאנחנו משלימים את המשימות שלנו. ולחמאס הרבה יותר קשה, תאמינו לי. אין להם נשק, אין להם תחמושת, אין להם יכולת לטפל בפצועים. יש להם 10,000 הרוגים, מחבלים, ועוד כ-10,000 פצועים שלא מתפקדים. זה מהלומה שהולכת ומקרסמת ביכולת.